רכס הקורקר. אני לא זוכרת אם זה הרכס הראשון, השני או השלישי. אני לא זוכרת מאיזה כיוון סופרים את רכסי הקורקר בארץ. אם מכיוון מערב למזרח או מכיוון מזרח למערב. בכל אופן, זה אחד הרכסים. וכאן אנחנו, כאן אני נמצאת בראש הנקרה. טיול של שבת אחרי השבוע הסוער שהיה של תחילת ינואר 2020. סימנים של סחף על הסלעים. נהריה בדרום, דרומית לנו, נהריה שהגעתון שם עלה על גדותיו. וכאן אנחנו בראש הנקרה, שבת נפלאה, שבת נהדרת, וכיף. ואומרים שהאקלים משתנה וזה רק סימן לבאות ושהדברים ימשיכו להיות ככה. שערות בחורף ושריפות בקיץ. עצוב.